שלום, אני תאמר, המנכ"ל של טירה טורס, חברת נסיעות ותיירות הממוקמת בטירה ברחוב הראשי. אנחנו קיימים מ-2006, בין לקוחותינו לקוחות פרטיים ולקוחות עסקיים. בין שירותינו בתי מלון בארץ ובחו"ל, טיולים מאורגנים, ייעוץ ובניית מסלולים לכל מיני יעדים קצת מוזרים שאנשים לא מכירים, יעדים אקזוטיים, אפריקה, ארצות הברית. אנחנו גם מספקים שירותי העברות בחו"ל. לקוחותינו הפרטיים אנחנו גם מארגנים טיולי משפחות, טיולי זוגות, חופשות סקי וכל מה שצריך. מתמחים גם בהזמנת בתי מלון בסיני, בעקבה, בירדן. יש לנו נציגים מקומיים שם שזמינים כל הזמן. המשרד שלנו חרת על דגלו את מתן השירות הכי טוב, מכניסת הלקוח למשרד עד לחזרתו מהטיול לארץ. אנחנו בטירה טורס מחכים לכם. תתקשרו עוד היום 09-7936-798.